נסכם את השיחה בליקוטי שיחות חלק חב ב' אמור ב'. בפרשתנו מדובר בעניין המועדות. התורה מדברת גם על פסח, גם על שבועות וגם על סוכות. אנחנו נראה הבדל מהותי בין פסח לחג הסוכות במהות היום. בתורת כהנים, על הפסוק בפרשתנו, דבר על בני ישראל אמור ב-15 יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות שבעת ימים להשם, שואל התורת כהנים מה תלמוד לומר. לפי שנאמר בסוכות ישבו שבעת ימים, ואיני יודע אם שבעה ראשונים עם שבעה אחרונים. כשהוא אומר ב-15 יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות שבעת ימים להשם, הרי שבעה ראשונים ולא שבעה אחרונים. כלומר, תורת כהנים אומר, זה שהתורה אומרת, לחגוג שבעת ימים, אנחנו לא יודעים אם מה שהתורה אומרת בסיום פרשת המועדים, בסוכות תשבו שבעת ימים, האם זה אותם שבעה ימים עליהם דובר בתחילת הפרשה, או ששבעת הימים הללו הם שבעת ימים שבאים לאחר השבעה ימים מ-15 ועד חפלף. זה שהתורה מיד בתחילת פרשת המועדות, שמדברת על סוכות, מוסיפה את המילה בסוכות, מזה אני יודע שגם מה שנאמר בסיום הפרשה, בסוכות תשבו שבעת ימים, הכוונה לאותם שבעת ימים עליהם למדנו בתחילת הפרשה. עלינו להבין, מדוע התורה לא כותבת בצורה יותר ברורה, במקום כל הלימוד מתורת כהנים? התורה הייתה יכולה לכתוב, בסוכות תשבו בשבעת הימים, אז הייתי מיד מבין שהכוונה לומר מתי צריכים לשבת באותם שבעת הימים. שאלה נוספת, שמסתכלים את ההבדל בין פסח לשבועות, בפרשת הפסח מיד כתוב בהתחלה, שבעת ימים מצות תאכלו. כשהתורה מדברת על סוכות, היא לא כותבת שבעת ימים תשבו בסוכות. היא קודם מדברת על העניין של החג, על האיסור מלאכה, על הבאת הקורבנות, בסיום הפרשה המובא בסוכות ישבו שבעת ימים. מה טעם לחלוקה בין פסח, שמיד התורה אומרת שבעת ימים מצות תאכלו, לסוכות שהתורה לא אומרת את זה מיד בהתחלה? היא רק מזכירה סוכות, איסור מלאכה וקורבנות, ובסיום הפרשה זה מובא. ביור הדברים, יש הבדל יסודי בין חג הפסח לחג הסוכות. חג הפסח נקבע כיום טוב בגלל הייחודיות של היום. מה הייחודיות של היום? יום יציאת מצרים. והיה היום הזה לכם לזיכרון, כי יצאנו ממצרים וחגותם אותו חג לשם. אנו חוגגים בגלל מאורע אלוקי שקרה באותו יום. וכל שאר ענייני החג שעושים בחג הפסח, אכילת מצה, זה לא תוצאה מיציאת מצרים. זה מצוות שנלווים וקבעו אותם לעשות אותם בחג הפסח. אבל לא זה מהות היום. מהות היום זה יציאת מצרים. והמצוות הנלווים הם פרטים שעושים באותו חג. אבל זה לא קשור לעצם מהות היום. עצם מהות היום זה יציאת מצרים. והמצוות הנלווים זה מצוות נלווים. חג הסוכות לעומת זאת, בימים לא היה שום משמעות. אנחנו לא חוגגים את הענני הכבוד ואת הסוכות ביום שיצאנו ממצרים. כלומר, ביום לא היה אירוע מיוחד. התורה קבעה את הימים האלו כיום טוב, בגלל מה? בגלל המצוות המיוחדות שבהם, שכולם קשורים עם מצוות הישיבה בסוכה. מצוות הישיבה בסוכה היא פועלת את כל הפרטים. וכל הפרטים זה תוצאה מהעניין של מצוות הישיבה בסוכה, שפועלת את הקדושה בימים האלו. ההבדל הזה בין פסח לחג המצות, יש לזה גם בשמות שלהם. הרי השם של כל דבר מבטא את הדבר. חג המצות לא מבטא את מהות החג. מהות החג זה יציאת מצרים. זה מבטא פרט מסוים, מצוות אכילת מצה. לכן יש לו עוד שמות, חג הפסח וכדומה. חג סוכות, השם חג הסוכות, שהוא השם היחידי של החג בתורה, בתורה שבעל פה, במנהג ישראל, בניגוד לחג המצות, חג הפסח, מבטא את עיקר מהות החג. החג שבו בני ישראל יושבים בסוכות. מכאן נובע ההבדל בלשון הכתוב
בין שתי הפרשיות של חג המצות וחג הסוכות. בפרשת חג המצות, התורה מיד מציינת שבעת ימים מצות תאכלו, כדי להבהיר מדוע קוראים לחג חג המצות. הרי המהות של החג זה לא מצות, המהות של החג זה יציאת מצרים. אומרת התורה, למה קוראים לזה חג המצות? על שם מצוות אכילת המצה, למרות שזה לא מהות החג. בפרשת חג הסוכות, הכתוב לא מזכיר מיד בתחילת הפרשה את מצוות הישיבה בסוכות. מדוע? ללמדנו שהשם חג הסוכות לא קשור עם מצווה אחת ממצוות החג. הוא מהווה את התוכן של החג כולו. עד שלא צריכים להסביר אפילו למה. זה מהות החג. לא מצווה מסוימת, אלא הישיבה בסוכה זה התוכן של החג כולו. לכן הפסוק אומר, בסוכות תישבו שבעת ימים ולא בשבעת הימים. מדוע? כי מצוות הישיבה בסוכה זה לא תוצאה מהגדרת שבעת ימים אלו כימי חג. להפך, הישיבה בסוכה קובעת את מהות הימים כימי החג. אם התורה הייתה אומרת בסוכות תישבו בשבעת הימים, היה נראה שהימים האלו יש להם גדר מצד עצמם. אין להם גדר מצד עצמם. מצוות הישיבה בסוכה זה לא תוצאה מהימים. הפוך, הישיבה בסוכה קובעת את מהות הימים כימי חג. עכשיו אנחנו נבין את ההלכה שכותב אדמור הזקן, שמצווה מן המובחר ליטול את ארבעת המינים בסוכה. מדוע? מכיוון שנטילת ארבעת המינים נובע מצד הקדושה של חג הסוכות, זה לא עניין בפני עצמו כמו אכילת המצה. כל המצווה של נטילת ארבעה מינים נובע מצד הקדושה של חג הסוכות. מה הקדושה של חג הסוכות? זה הישיבה בסוכה. מובן שהשלימות קיום של אותו מצווה זה מתי שישבים בסוכה בפועל. כי התורה אומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון של מה? של חג הסוכות. וחג הסוכות נובע מהמצווה לשבת בסוכה. אז לכן הלקחת את הלולב בתוך הסוכה, זה לא רק מצד העניין של תישבו כי אין תדורו, להיעדר בעניין של תישבו כי אין תדורו. זה מסתעף מהמהות של החג, מקדושת החג. ולקחתם לכם מתי? ביום הראשון. הלקיחה צריכה להיות כתוצאה משזה ביום הראשון. יום הראשון של חג הסוכות, שהמהות של הדברים זה ישיבה בסוכה. לכן השלימות הוא מצווה מן המובחר לקיים את מצוות הלולב מצד עניין הלולב בתוך הסוכה. ביור הדברים בפנימיות העניינים. ההבדל בין חג הפסח, שהקדושה שלו מוגדרת מאליה מלמעלה, לחג הסוכות, שהקדושה שלו מוגדרת על ידי פעולת האדם. מה שהאדם יושב בסוכה, זה מתבטא גם במצוות שבחגים עצמן. אכילת המצה היא אכילה של מצווה. לא היינו אוכלים בלאו הכי מצה. זה לא קשור עם המעשים היומיומיים של האדם. זאת אומרת, כל החג ניתן לנו מלמעלה. הישיבה בסוכה שנפעלת על ידי האדם, מקיף את האדם כולו, מקיף את כל סדרי חייו, תישבו כי אין תדורו. כי זה מצד האדם, כל מעשיו היומיומיים הופכים לעניין של מצווה. כל השנה להגיע לבכל דרכך עדי וכל מעשיך לשם שמיים, זה עבודה גדולה. בחג הסוכות שהכל נפעל על ידי האדם, אז ההנהגה הזאת שבכל דרכך עדי וכל מעשיך לשם שמיים, שאכילה ושתייה נהפכים למצווה, והאדם נכנס לסוכה עם הלבושים שלו ועם הרגליים, זה מכיוון שכל העניין שנפעל מצד האדם. זאת אומרת, רואים פה את היוקר של עבודת האדם מצד עצמו. פסח זה זמן של ניסן, אז החג היה מלמעלה, הקביעת המועד היה מלמעלה, והמאורש היה באכילת המצה. כאן העניין בעיקר על ידי האדם וישיבתו בסוכה, לכן זה פועל גם שענייניו הגשמיים והאישיים, מכיוון שהאדם עושה זה בכוחות עצמו מצד עצמו, זה פועל גם בזה שיהיה בזה מצווה. ועל זה אומרים, החידוש הוא שגם הלולב צריכים לברך בתוך הסוכה. אדם יכול לעלות בדעתו, מילא אם אני מתעסק בדברים גשמיים, עליי להיות מוקף בסוכה. אם אני אוכל ושותה, אני צריך להיות חדור במצוות הסוכה. אבל אם אני לומד תורה, מה זה לולב? לולב זה מבטא תורה.
טעם, אלו שיש בהם תורה. אני הרי קשור לקדוש ברוך הוא מצד עצם לימוד התורה. נכון שאי אפשר להסתפק רק בלימוד תורה, כי כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. אבל זה לא עניין בלולב עצמו. תורה עצמה אני יכול ללמוד גם לבד, אני יכול להבין ולהשיג. ואני גם צריך לקיים מצוות. על זה אומרים מצוות נטילתו בסוכה, מצווה מן המובחר. מתי תוכל להבין ולהשיג תורה? רק מתי שתכיר שזה מקיף עליך, ששכח הסוכה מקיף. מתי שתכיר שיש אין סוף בתורה. מתי שיהיה לך ביטול ותשוקה לקלוט את האין סוף שנמצא בתורה, שזה נרמז בשכח של הסוכה. לא מה שאתה מבין, את האלוקות, את האין סוף שיש מעליך. אם תלמד ככה את התורה ויהיה לך כזה חביבות וכזה יוקר, תברך ברכת התורה ותרגיש שמה שאתה מבין זה מוגבל, יש משהו שהוא הרבה יותר מעליך, אז באמת תוכל לקיים את המצווה מן המובחר. שלומדים תורה בכזה אופן שהתורה מלווה בעניין של תשוקה וביטול לאין סוף, למקיף של הסוכה, אז זוכים בקרוב לפרוס עלינו סוכת שלומך, לבניין בית המקדש עליו נאמר, ואי בשלם סוכו, בקרוב ממש.